שלום. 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 אנחנו דניאל ודן. אני דני. אנחנו רוצים היום לשיר שיר שקוראים לו תודה לכם השופטים. השופטים זה מצחיק. שקט, בוא נראה מה הוא יגיד. שופטים, אמן תגידו לנו. עבור. ואז נגיע למקום של שירה, ואולי נגיע לגמר, אבל רק בזכותכם תמותו אמן. ואם אני לא אתקבל, אני אתאבד. כיף. מה התגובה שלך? מה התגובה? אוקיי. מה זה? די, למה לא לעבוד? די, לא בוא לכאן. תקבל בכבוד. אוקיי. בוא לכאן. אני מקבל. שקט. זה סתם דחמייה. שופט, תתחיל. בסדר, הייתם טובים ואתם עוברים. אתה יודע לזה שופט. בוא ניתן לשמוק. איפה? פה, דני. טוב, ביי. טוב, ביי, הלכנו. עברנו זהו.